טוב לי לבד, את זה כבר הבנתי, ואף אחד לחיי מעולם לא הזמנתי. ולמה שוב לתת מקום, שוב ליפול למלכודת? הרי לכל דבר יש סוף, ועדיף להבין את זה קודם. כי היום אהבה תנועת אצבע נופלת. כמוכר האב, אני למגע שפתותייך. מתי בפעם האחרונה גבר לא שילם עלייך בדייט ראשון? יש לו כלום בכוונה, זה מסוכן שלא להסתובב לבד בחוץ. ושואלת, האם בכלל כבר כדאי? זה פשוט מסתכם בחיוך התמים, ולאחריו דברים שכבר לא נלחמים. שוב פעם שוכבים ושוב פעם קמים. טוב, דני, פשוט תלך. אגב, אז די!